נתחיל מהיסוד, מהתודעה. משם נמשיך לסמלים המוחשיים, אחר כך נראה איך המערכת הזאת מארגנת את המרחב והזמן של הקהילה, נצלול לעקרונות של חברת צדק, ולבסוף נראה איך הכל מתחבר לאדמה, למשפחה ולמורשת. אז קדימה, התחנה הראשונה, ומה שמפתיע הוא שהכל מתחיל לא במעשים, הכל מתחיל בראש, במחשבה. היסודות הם קודם כל אמונה והכרה, הקשר שבין האדם לבין אלוהים. תראו רגע את הרשימה הזאת. המצוות הראשונות הן כולן פנימיות. לדעת, לאהוב, לירה, להתפלל. זאת התשתית. הבסיס האינטלקטואלי והרגשי שממנו כל שאר הבניין הזה הולך לצמוח. אוקיי, אז אחרי שאנחנו את היסוד הפנימי, איך זה יוצא החוצה לעולם? כאן המערכת עוברת לתרגם את האמונה המופשטת הזאת לסמלים, לדברים שאפשר לראות ולגעת בהם, שהם תזכורת יומיומית מתמדת. תפילין זו דוגמה קלאסית. מה הרעיון? לקחת את האמונה ופשוטו כמשמעו, לקשור אותה. על היד, שמסמלת את המעשים שלנו, ועל הראש, שמסמלת את המחשבות. זה יוצר חיבור פיזי בין הכוונה לפעולה. ומה לגבי הציצית? הפתילים האלה בפינות הבגד הם בעצם תזכורת ויזואלית ניידת. המטרה היא להעיף מבט, להיזכר בכל המערכת הזאת, ולא לסוט מהדרך. ובאותו אופן, המזוזה מכניסה את כל הרעיונות הגדולים האלה למרחב הכי אישי שלנו, לבית. כל כניסה ויציאה מהדלת הופכת פתאום לרגע קטן של מודעות. טוב, אז מה אישי? אנחנו עוברים למשהו רחב יותר, לקהילה. כי המצוות לא מארגנות רק את החיים הפרטיים, אלא גם את המרחב הציבורי, עם בית המקדש במרכז, ואת הזמן הקהילתי דרך לוח השנה. תראו את זה. חלק עצום מהמצוות. נתח אדיר, מוקדש כולו למקום אחד, למקדש. זה היה הלב הפועם של הקהילה. מהטקסים היומיומיים, דרך אירועים מיוחדים בחגים, ועד לקרבנות אישיים. ולצד המרחב יש גם את הזמן. הזמן הוא לא סתם רצף אקראי של ימים, הוא מקודש. לוח השנה בנוי סביב תחנות מרכזיות, החגים, ולכל החג יש מערכת מצוות משלו שנותנת קצב ומשמעות לשנה כולה. מכאן, התוכנית אב הזאת מתרחבת עוד יותר החוצה. מהפולחן ומהטקסים, אל בניית חברה אזרחית שלמה. חברה שמבוססת על עקרונות ברורים של צדק, משפט וחמלה. והמשפט הזה, ואהבת לרעך כמוך, הוא כנראה עמוד השדרה של כל הקומה הזאת. זה העיקרון המנחה, שממנו נגזרים אין ספור חוקים שמסדירים את היחסים בין בני האדם. והעיקרון הגדול הזה מתורגם למערכת מאוד מעשית. זה מכסה הכל, החל מיושרה במערכת המשפט עם מינוי שופטים, דרך חוגנות כלכלית, לא לרמות במשקל, ובעד לדאגה לחלשים, דרך צדקה והשבת אבידה. והנה דוגמה פשוט מרתקת למורכבות של המערכת הזאת, ערי מקלט. המנגנון הזה יצר איזון מדהים בין הצורך בצדק למשפחת הקורבן, לבין ההגנה על אדם שהרג בשגגה, כדי שלא יפגעות בו בנקמת דם לפני שיעמוד למשפט הוגן. והגענו לחלק האחרון, התחנה הסופית. כאן המערכת קושרת את כל החלקים יחד דרך 3 דברים מרכזיים. החיבור לאדמה, מעגל החיים, והדבר הכי חשוב, שרשרת הדורות. זה פשוט גאוני. אפילו פעולה בסיסית כמו חקלאות מקבלת כאן מימד של אחריות חברתית. המצוות האלה כמו להשאיר את פינת השדה לעניים או לא לאסוף את כל מה שנפל, הן בעצם מנגנון רווחה מובנה בתוך הכלכלה. הן מבטיחות שגם לשכבות החלשות ביותר תמיד יהיה מה לאכול. אבל המערכת חושבת גם לטווח ארוך מאוד. שנת השמיטה כל 7 שנים היא כמו כפתור ריסט קטן שנותן לאדמה לנוח ומוחק חובות. ושנת היובל, פעם ב50 שנה, היא כבר ריסט חברתי ענק. אדמות חוזרות למשפחות המקוריות כדי למנוע יצירה של עוני תמידי ופערים בלתי ניתנים לגישור. ובסופו של דבר, הכל מתרכז ומתחזק דרך התא המשפחתי והעברת המורשת. מהציוויים על הקמת משפחה וילדים, דרך ברית המילה ועד